Они бахоры гири, они гарбы Тель-Авив, Митсунан бахоры, аллерги Бавив, Фимтунот Бейнсту, шафы хатло магив. אני עובד בהייטק, מכוון מהדיריי, משכורת גבוהה ממדינה זרה, אבל מרגיש בודד, אני מזמן צריך חברה. נו מה? אז שאלתי את סירי, איך מוצאים חברות? היא אמרה, הכי שוות נמצאות בהפגנות, אז ניגשתי לשם, אבל רק עם כוונות טובות. תירדי הביתה! היה המון אנשים, מאוד נרגשים, מנגנים בכלים, צועקים, רועשים, אני לא מאשים, לא הבנתי מה הם דורשים. הסתובבתי מעט והלכתי רחוק כי אני לא חק, אני שומר על החוק פתאום מוח נפק, אני נכנסתי לשוק ראיתי אותה, מורחת משוטרים וקפיצות קלילות כי היילה בין סלעים, אז הבנתי פתאום היא הבת חיי אני הרגשתי צמרמורת בכל גופי הטקסט שהכנתי נתקע בתוכי היא הורידה מסיכה ואמרה לי תרגיע, אחי זה היה רגע מליך ומסוכן המסיכה הסתירה שפם וזקן הגבר היה יפה ומרשים אבל אני מעדיף אני בחור רגיל, אני גר בתל אביב, מצונן בחורף, אלרגי באביב אבל עכשיו אני עצבני ומבואס, כי שוטרים דפקו לי קנס סירי שלום, איך מכינים קוקטייל מולוטוב?